והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, יצחק וליעקב, ונתתי אותם לכם מורשה. אני השם. זה ביטוי מיוחד, מורשה, דומה לירושה, שמופיע רק פעמיים בתורה. פה ותורת סימן למשה, מורשה קהילת יעקב. המילה הזאת, היא אומרת את הכל. כלומר, שהקשר שלנו עם הארץ הוא קשר פנימי, עצמי, ראשיתי, ולא קשר מקרי. עמים מקושרים עם אדמות. למה? הגיעו לשם. למה הגיעו? ענייני היסטוריה, החלטות, כבשו, התקשרו, אוהבים. אבל אצלנו זה לא כך. זה מורשה, ירושה. כמו שהבן יורש את אביו, יורש כסף, בגלל שהוא אביו. האב זה הבן, הבן זה האב. אלה תולדות אברהם, אלה תולדות יצחק. אברהם הוליד את... אלה תולדות יצחק, אברהם, אומרים חז"ל. אברהם נקרא יצחק, יצחק נקרא אברהם. אותה מהות זורמת באברהם וביצחק. אותה מהות זורמת בארץ הזאת ובעם הזה. היא מורשה. אפילו חז"ל אומרים שכתוב מורשה ולא ירושה. ירושה, אני יורש מן המוריש. אז לכאורה הארץ היא ירושה ולא מורשה. לא. היא גם ירושה, היא גם מורשה. בבא בתרא, קי"ז עמוד א', המתים יורשים את החיים.
ירושה, הבן יורש מן האב. אבל אם זה מורשה, האב יורש מן הבן. איך האב יכול לירוש מן הבן? גם מובא ברש"י במדבר, כ"ו נ"ה בפרשת הנחלות. האבא, יש לו, הארץ מתחלקת בשווה. האבא, שני אחים. אחד יש לו בן אחד, אחד יש לו שלושה בנים, אז הם מקבלים ארבע חלקים. כי הבנים הם הנכנסים לארץ, לא האבא. מקבלים ארבע חלקים, ארבע חלקים חוזרים אל הסבא, ומתחלקים בין שני הבנים. זה שיש לו בן אחד, וזה שיש לו שלושה בנים. רש"י, במדבר, פרשת הנחלות, כ"ו, נ"ה, אך בגורל יחלק את הארץ. לשמות מטות אבות ינחלו. מה זה לשמות מטות אבותם? אלו יוצאי מצרים ששינה כתוב נחלה זו מכל הנחלות שבתורה, שכל הנחלות החיים יורשים את המתים, וכאן מתים יורשים את החיים. כיצד? שני אחים יוצאי מצרים שהיו להם בנים בבאי הארץ, לזה אחד, לזה שלושה. אחד נטל חלק אחד, והשלושה נטלו שלושה, שנאמר לאלה תחלק הארץ. חזרה נחלה אצל אבי אביהן, הסבא, וחילקו הכל בשווה. זהו שנאמר לשמות מטות אבותם ינחלו, שאחר שנטלו הבנים חילקוה לפי אבות שיעזבו מצרים, ואילו מתחילה חילקוה למניין יוצאי מצרים, לא היו נוטלים אלו דלת אלא שני חלקים. עכשיו נטלו ארבע חלקים. החיים יורשים את המתים. האם אנחנו מה שאנחנו בזכות אברהם, יצחק ויעקב, שהם אבותינו, או אברהם, יצחק ויעקב הם מה שהם בגלל שהם אבותינו? גם וגם. כלומר, זה מורשה. אנחנו מורישים את הארץ לדורות הקדמונים שלא נכנסו לארץ. זה משייכות לארץ. מה פירוש הארץ ירושה? שיש שייכות מהותית בין עם ישראל וארץ ישראל. ומה פירוש התורה? תורה זה מלשון מורשה קהילת יעקב, שיש שייכות מהותית בין עם ישראל ותורה. זה לא ש... לומדים. לומדים תורה, ברוך השם, למדת תורה, יפה מאוד. יישר כוחך. אז זה שאתה לומד תורה, אתה עם ישראל. הפוך, בגלל שאתה עם ישראל, אתה לומד תורה. לא לימוד התורה וקיום התורה עושה אותך עם ישראל, אלא בגלל שאתה עם ישראל, אתה צריך ללמוד תורה ולקיים תורה. זה קשר מהותי, לא מקרי. אצל עמים זה מקרי. במקרה העם הזה, התגלגל, תרבות כזאת, וזה, דת כזאת, ככה, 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 ככה. יש לו תרבות, יש לו דת, יש לו דברים. וזה גם יכול להשתנות.
אצלנו לא. זה ירושה. זה, התורה היא המהות של עם ישראל. התורה היא המהות של עם ישראל, וארץ ישראל המהות של עם ישראל. העמוד הראשון של ספר אורות, כן, ידוע. ארץ ישראל אינו קניין חיצוני לאומה, כדי להבטיח לאומה קיום גשמי וקיום רוחני. לא, הוא מחובר, חטיבה עצמותית עם האומה. הארץ הזאת שייכת למהות האומה. ולכן לא ישתנה ולא ישתנה ולעד ולעולמי עולמים. וגם התורה, היא לא תשתנה ולא השתנתה. היא שייכת למהות שלה. שיחות הרב צבי יהודה, כרך שמות 86. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם למורשה, אני השם. מורשה הוא ביטוי מיוחד לארץ ולתורה. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. שם זה כולל את שתיהם, מפני שהן קשורות זו בזו. הארץ היא התורה, והתורה היא הארץ. בארץ תיתכן האחיזה הממשית של התורה, וכן האחיזה הממשית של ישראל היא התורה. בתורה ישראל. שיחות הרב צבי יהודה שמות 188. התורה וישראל הם דבר אחד. התורה נמשכת ומתגלה בישראל ועל ידי ישראל. התורה היא מין בריאה מיוחדת וישראל הוא בריאה מיוחדת והכל הנה אחד. התורה באופן יותר ראשיתי ושורשי מתחילה בהתגלות ישראל בעולם. וכמו שישראל ותורה הם עניין אחד, כך ישראל וארץ ישראל עניין אחד. ומי קם חג ישראל? גוי אחד בארץ. אצל אברהם, לזרעך אתן את הארץ הזאת. וזה חוזר ביציאת מצרים, וכו' וכו'. והבאתי אתכם אל הארץ. וכאן מופיע ביטוי מיוחד של השפה האלוקית, שאינו מצוי כל כך, הוא מופיע רק פעמיים בכל התורה. והבאתי אתכם אל הארץ וכולו, נתתי לכם מורשה. עם וארץ, עם הנמצא בארץ. אותו מונח אלוקי מיוחד, מופיע בסיומה של תורה, פרשת זאת הברכה. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, ארץ ישראל בתורה. מורשה של ארץ, מורשה של תורה, מראשית עד אחרית. העניין הזה, נוגע למחלוקת הפילוסופית הכי עמוקה שיש בימינו. מחלוקת ישנה, ישנה, פילוסופים, בנים, אבל עכשיו היא בכל החריפות. וצריך להכיר אותה כדי שנדע להילחם. דע את האויב. זה נקרא השקפה שלנו בעברית מהותנות, בלועזית אסנציאליזם, אסנס מהות. זה השקפת עולם, בפילוסופיה, בביולוגיה, בסוציולוגיה, שיש דבר כזה מהות. נו בוודאי, פשיטה, פשיטה, למי שחושב כך, לא פשיטה, למי שלא חושב. אתה רואה חפץ, כיסא שולחן, יש לו חומר, נכון, אבל יש לו גם מהות. מה ההפך של מהות? מקרה.
הרמב״ם, ראשונים. יש מקרה ויש צורה. הם לא אמרו מהות, מהות זה מילה מודרנית. מה הם לא אמרו? אמרו, כתבו בערבית. זה צורה. לא צורה במובן צורת ריבוע. צורה פנימית, כמו שאומרים, או, אדם של צורה. ההפך של צורה זה מקרה. זה סטנדר. סטנדר ראית, מוגבה, אלכסוני. זה מהות. אם הוא לא מוגבה, הוא על הרצפה, זה לא סטנדר. אם הוא לא באלכסון, הוא לא סטנדר. אם אין לו צ'ופצ'יק פה, לעצור, הוא לא סטנדר. אבל מה שהוא עם פורמייקה, זה מקרי. זה לא מקרי, יעשו. אני יודע שיעשו. זה לא נוגע ולא פוגע במהות הסטנדר. ומה שזה חום, זה לא מהות. זה מקרה. הנה, זה חום וזה בז'. האדם, יש לו אור. זה מהות. אדם בלי אור הוא לא בן אדם. נשרף, סכנת נפשות, הוא מת, משתילים אור, משתילים, משתילים, עד שמצילים אותו. אבל אם האור שחור, או לבן, או צהוב, זה לא מהותי. זה מקרי. כמו הצבע של הסטנדר. לא מקרי במובן זה קרה במקרה, אבל זה מקרה. זה בא מההורים שלו. אני יודע, אבל זה לא שייך לעצם האדם. זה לא שייך למשהו אדם. הוא לא יותר אדם אם הוא שחור, אם הוא לבן, או אם הוא לא יודע מה. אדום. אדומי האור. אינדיאני. זה מקרה. ויש מהות. עצמיות. צורה. כבר אפשר לקרוא לזה מילים אחרות. מילים אחרת. מילה אחרת. אידאה. אידאה. מהלך האידאות. מילה של אפלטון. בכל דבר יש אידאה. האידאה באה מעולם האידאות. זה לא האדם ימציא אידאה. אדם הבין אידאה, למד אידאה, התגלתה לו אידאה, הבין. אבל האידאה היא קיימת לדבר. האידאה של הסוס קודמת לסוס. אמר סוקרטס לתלמידו אנטוסטנס, תגדיר לי סוס. לא אגדיר סוס שיש לו ארבע רגליים. כי גם סוס עם שלוש רגליים, זה סוס. שכוח, נכון. זה לא מהותי. סוס חולה. לא אגדיר הסוס בגובה, כי גם סוס קטן הוא סוס. יפה. לא אגדיר סוס בצבע החום, כי יש גם סוס לבן וסוס שחור. יפה. לא אגדיר סוס בצורה של הסוס הזאת הידועה. למה? כי גם פסל של סוס זה אותו. הוא מעלה השערות, מעלה השערות, מעלה השערות. בסוף אומר, אינני יודע להגדיר סוס. אומר לו סוקרטס. זאת אומרת, זה אפלטון כזה. מה שמגדיר את הסוס, זה הסוסיות. אומר התלמיד, שטויות. סוס, אני רואה. סוסיות, אני לא רואה. אומר לו סוקרטס, אתה יודע למה אתה לא רואה סוסיות ורואה סוס? כי אתה בעצמך מסתכל כמו סוס. עד כאן. אדם השטרי, הוא רואה פרט. סוס אחד, סוס שני, סוס שלישי. זה לא קיים סוסיות. סוסיות זה המצאה אנושית. זה מילים של מרכז הרב, סוסיות. אבל
הוא אומר לו, נכון. הסוסיות היא קיימת לפני הסוס. סוס הולך, וסוס בא, והסוסיות לעולם עומדת. משולש. אחד שונא משולשים. ישרוף כל המשולשים על פני כדור הארץ. אבל האידאה של משולש, הוא לא יכול לסלק. אגב, גם במשולש, יש מהות ויש מקרים. מהות משולש, שלוש צלעות. ואם צלע אחת ארוכה ואחת קצרה, זה לא פוגע במשולשות. גדול, קטן, חד זווית, וכן הלאה, שלוש זוויות שוות. זה לא נוגע למשולש. לא בזה תלויה משולשותו. זה פילוסופיה. אבל יש לזה השלכות חברתיות, סוציולוגיות, שיותר מובנות מאשר הדיון הזה, שנראה מאוד פילוסופי, אם זה סוסיות, לא סוסיות, ולא דבר מה אכפת לי. קוראים לזה בפילוסופיה אונתולוגיה, מהות האיש. אבל האם יש מהות יהודית ומהות גויית? זו כבר שאלה כבדה. אולי לא. אלה שחולקים על זה אומרים לא נכון. אין מהות יהודית, מהות גויית. שיש מהות בן אדם הוא מודה, בדוחק. אבל אין מהות יהודי ומהות גוי. אבל הוא יודע, זה יהודי וזה גוי. זה יהודי כי הוא החליט להיות יהודי. וזה גוי כי הוא החליט להיות גוי. אומנם כשהילד קטן, הורים או רב החליטו בשבילו. אבל בשלב מסוים הוא החליט. או החברה החליטה. כי הוא קיבל חינוך, כי הוא קיבל השפעה. אבל זה לא דבר מהותי. אם אדם רוצה, הוא מחליט להיות גוי. עד עכשיו הייתי יהודי, מעכשיו אני גוי. כי יותר נוח להשתלב בחברה, למצוא פרנסה, או להפך. עד עכשיו הייתי גוי, מעכשיו אני יהודי. למה אתה יהודי? כי החלטתי להיות יהודי. אבל אין לך ירושת יהודי. מה זה ירושה? זה שום דבר. זה החלטה בחירית חופשית. איש ואישה. אין איש אישה. אין מין. איש אין מין אישה. יש מגדר. מה זה מגדר? הגדרה. מה זה איש? מי שהגדיר הוא שהוא איש. או שהוא הגדיר את עצמו לאיש. או שהחברה מגדירה אותו לאיש. מה זה אישה? היא מגדירה את עצמה לאישה. או הוא מגדיר את עצמו לאישה. או החברה מגדירה אותו לאישה. זה נקרא מגדר. זה לא מהות. אמרה, מייסדת הזרם הפמיניסטי השני, סימון דה בובואר, לא נולדים אישה, נהיים אישה. זה הגל הפמיניסטי השני. אין מהות איש ומהות אישה. ביולוגית? ביולוגית נדון עוד מעט. אבל פסיכולוגית, נפשית, תפקידית, אין הבדל. כל אחד מחליט, אם הוא רוצה הוא איש, אם הוא רוצה הוא אישה, אם הוא רוצה הוא גם וגם.
אם הוא רוצה, הוא יום כזה ויום כזה. כי אין מהות איש. אין מהות אישה. מהות. אצל הראשונים, צורה. גם בגמרא. בגמרא לא, בראשונים, צורה. חומר וצורה. ובתורה, לא כתוב מהות. לא כתוב צורה. כתוב מורשה. תורה ציווה לנו משה. התורה היא המהות שלה. לפני שנולדנו. אתה, יש לך בחירה חופשית. לשמור תורה או לא לשמור תורה? זה ידוע. אבל ההפך מאסנציאליזם, מהותנות, זה הקיומיות. בלועזית, אקזיסטנציאליזם. To exist, להיות קיים. כלומר, קודם כל, אתה קיים. אחרי שאתה קיים, אתה מחליט מה תהיה. כשאתה ילד קטן אתה לא מחליט, ההורים מחליטים בשבילך, בשלב מסוים אתה מחליט. גם החברה משפיעה עליך, הרבה מאוד. שוטף לך את המוח, בסדר, החברה מחליטה, אתה מחליט, ההורים מחליטים. קוראים לזה הבניה חברתית. אתה נבנה על ידי החברה. אתה נבנה איש, אתה נבנה אישה. אתה נבנה עדי נפש, אתה נבנה תקיף. אתה נבנה יהודי, אתה נבנה גוי. הבניה חברתית. זה לא מהות. מושג סוציולוגי. אתה זרוק, פתאום הגעת בו. יש פסילוסופים, אקזיסטנציאליסטים. היידגר, מילה גרמנית, גבורפם, זרוק פה. זריקות, גבורפנהייט. אתה זרוק פה, נחתת פה. ועכשיו אתה מחליט. לעשות מעצמך מה שאתה רוצה. אין מהות. אלא, הוא אומר, הפילוסוף האקזיסטנציאליסטי הגדול, סארטר, אתה בן חורין. אתה בן חורין לחלוטין. לעשות מעצמך מה שאתה רוצה. ואנחנו אומרים, לא נכון. אתה לא בן חורין. הכל קבע ריבונו של עולם. חוץ מדבר אחד. יראת שמיים. הכל בידי שמיים. חוץ מיראת שמיים. השם קבע שאתה אדם. ושאתה איש ולא אישה. ושאתה יהודי. עם נשמה כזאת ונשמה כזאת ונשמה כזאת ונשמה כזאת. עכשיו יש לך יראת שמיים, להיות נאמן או לא להיות נאמן. השם כבש את היהודי, כן. כפה עליהם הר כגיגית. זה כפייה, אומר המהר"ל. עכשיו אתה יכול למרוד או לא למרוד. זה הבחירה, זה יראת השמיים. אבל אין לך בחירה לא להיות אדם. אני רוצה להיות עוף. שיר של ביאליק. מי יתנני אוף, ציפור כנף קטנה, בנדודי אין סוף, נפשי ממיתנה. כן, זה שיר יפה יפה מאוד, אבל אף אחד לא ייתן לך אותך אוף. אולי ייתן לך לאכול אוף, זה משהו אחר, נתנני אוף. השם כפה עליך, שאתה לא אוף.
אתה בן אדם. אתה יכול להתנאי כמו אוף. אתה יכול מה שאתה רוצה. אבל אין לך בחירה חופשית. בזה יש לך בחירה חופשית. אבל אין לך בחירה חופשית אם אתה כן אוף או לא אוף. אתה יכול להתנאי כמו גוי. אבל אין לך בחירה חופשית להפוך לגוי. אז אבל אם זה המהות שלי, אז אני לא צריך לעבוד. כן, אתה צריך לעבוד. כדי שהמהות הזאת תתגלה. איגרת מפורסמת של הרב קוק, תו קוף נונה. הסגולה והבחירה. אפשר לקרוא לזה במקום מהות, סגולה. אבל הסגולה, אתה יכול לבגוד בסגולה. בבחירתך החופשית, אתה נאמן לסגולה או לא נאמן לסגולה. אבל אם אין לך סגולה, אתה לא יכול לגלות את הסגולה. אתה צריך לעבוד קשה, לעמול, לעמול. בשביל זה. טוב ורע. מה זה טוב ורע? זה הבניה חברתית. אין טוב מהותי ורע מהותי. מה פתאום? אלא הכל חברה, מחליטה מה טוב, מחליטה מה רע. מה זה כל חברה? אפילו כל אדם. רלטיביזם מוסרי. פתגם. איש באמונתו יחיה. אני מחליט במה להאמין, במה לא להאמין. אני מחליט מה טוב, אני מחליט מה רע. פוסט-מודרניזם. אמת ושקר. אין אמת ושקר. אתה מחליט מה אמת, אתה מחליט מה שקר. בבחירות. בעולם. בארצות הברית, ברוסיה מזמן, באנגליה לגבי הברקסיט. לא אומרים אמת. מי אמר שיש אמת? אלא מה אומרים? מה שמרגש, מה שפועל על אנשים. פוסט אמת. אין טוב ורע. טוב ורע זה הבניה. אמת ושקר זה הבניה. רגע, ואנחנו אומרים לו, ירושה, יש ויכוח גדול, תכונותיו של אדם, הם ירושה, או שהם תכונות נקנות, אין תכונות נרחשות או תחושות או תכונות שבאות בירושה. יש אומרים ככה, יש אומרים ככה. לגבי עבודת השם זה לא משנה. אבל עקרונית. יש תשובה, אומר רמב״ם, התחלת הלכות דעות. יש כאלה, יש כאלה. אבל זה ירושה. יש תכונות שאתה יורש מהוריך. אתה יורש את היהודי. אתה יורש את התורה. אתה יורש את ארץ ישראל. וכן הלאה. מורשה. מורשה. צורה. מהות. עצמיות, סגולה, מילים נרדפות. הוויכוח הזה הוא ויכוח ישן. אבל הוויכוח הישן היה
פילוסופי. שזה לא כל כך נוגע לנו לחיים. אם יש סוס או יש סוסיות, העיקר שאפשר לרכוב עליו. אם אני רוכב על סוסיות או רוכב על סוס. אבל ברגע שזה סוציולוגי, חברתי, זה סיפור אחר. קושיה. איך אתה יכול לומר שהכל עניין של הבנייה? אתה לא רואה את ההבדל בין האבן והצמח? זה אותה מהות? ובין הצמח ובעל החיים? ובין בעל החיים והאדם? אתה לא רואה שזה מהות אחרת? אתה מקשקש. אגב, לפני זה סוגריים. גם האקזיסטנציאליסטים מודים שלסטנדר יש מהות. הם אומרים, הקיום קודם למהות. קודם אתה קיים, אחר כך אתה כואב, קובע מהות. האסנציאליסטים אומרים, המהות קודמת לקיום. קודם יש מהותך, לפני שאתה נולד. ואז אתה קיים. אבל לגבי הסטנדר, ודאי שהמהות קודמת לקיום. זה לא שהנגר עשה דבר, אומר, מעניין. מה נעשה עם זה? או, שיעור, שטויות. קודם הנגר חשב, זה יהיה וזה, ואז הוא עשה. נכון. אבל האדם אין נגר. לעולם אין נגר. זה ריבונו של עולם. אין ריבונו של עולם. אבל בי שיש גם אקזיסטנציאליסטים דתיים. אני לא מבין מה שהם אומרים. אני לא מבין. לא מבין. לא מבין. בכלל כל הנושאים האלה בקושי מבינים. אני לא מבין מה הם אומרים. אקזיסטנציאליסטים, פוסט-מודרניים, רב גדול וצדיק, הרב שגר. פעם הוא לקח שנה חופש. אמר, אפשר ללמוד פה, כן? ישב שם, פה שיושב הרב אריק, ולמד בשקט. לא, עכשיו הוא לא פה, אבל למד. למד בשקט, למד, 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 למד. ולמד, צדיק גדול, אדם גדול, אדם טוב, וזה. אבל אני לא מבין משהו. זה הפוך, לא הפוך מפרט קטן, זה הפוך על הפוך. אני לא מבין. אבל התחלנו לשאול שאלה, מה אדם ובהמה זה אותה מהות? איש ואישה זה אותה מהות ביולוגית? ודאי אתה רואה שביולוגית זה משנה. הקושיה הביולוגית. כן, הם טוענים. כי זה לא כזה חד. יש צמח על הגבול צמח בעל חיים. יש בעל חיים על הגבול אדם. ויש תורת האבולוציה, תורת ההתפתחות, שמן הדומם נעשה צומח במעבר רציף, ומן הצומח נעשה בעל חיים, ומבעל חיים נעשה אדם, ומן האדם אדם יותר משוחד, יותר משוחד. יש רצף. אבל יש גנים. יש גנטיקה, יש אפיגנטיקה, יש שינויים בגנים. לא מיד, שינוי אחד לוקח מיליון שנה, אבל לא ממהרים.
או מאלף שנה, לא זוכר את החשבון. יש רצף. ומינים משתנים, מופיעים, נעלמים על פני כדור הארץ. על פי מה? על פי המקרה. תורת ההישרדות. יש להם מה לאכול, אין מה לאכול, על פי זה זה משתנה. הצפוניים מאכלים חלב. הדרומיים לא מאכלים חלב, מוצרי חלב. תינוקות, כן. מגיל מסוים, חלב זה לא בריא לבן אדם. במיוחד אם זה עם דג. אבל הצפוניים, כן, הדרומיים לא. למה? כי בצפוניים יכלו לשמור חלב שלא יתקלקל כי קר, קר. בדרומיים חם, אי אפשר לשמור חלב. אבל כיוון שהצפוניים יכולים לשמור חלב, נוצר להם אנזים שמעכל את החלב. מהיום? רק האשכנזים יקבלו פרילי. זהו. הספרדים זה עונש, בגלל שהם אוכלים קטניות. אז הם לא יאכלו פרילי, ולא אוכלו דגים וחלב, ולא בישול של הכל וזה. מה זה, אני אלי אתפוק את הסביר. טוב. אז אתה רואה שיש שינויים. כלומר, אתם טוענים, המהותנים, שיש מהות ברורה. זה פיל, זה עכבר, זה זברה, זה. עברו אלפי שנים, ויש מיני ביניים. מסכת כליים. אדני השדה. ממחלוקת הנעים. חיה, ויש אומרים מטמא כאדם. כלומר, יש יצור שיש מחלוקת. אם הוא חיה או אדם. בירושלמי, ברנש דה טור, איש ההרים. בירושלמי אומרים, הוא מחובר עם בטבור שלו אל האדמה, ויונק משם מזון. ואם אתה מנתק את החוט, הוא מת. אומרים החרדים, זה טלוויזיה. בקיצור, אז יש משהו באמצע, מעבר. יש וירוס, זה חי. פרה ורבה וכדאי ומציאה ודאי. וירוס העגבנייה. אתה מייבש, מקפיא את העגבנייה, הוא הופך לדומם. לא זז ולא נע. ואפשר לעשות ממנו גבישים, סגולים, יפים, עם 12 פאות, מה שנקרא רומבואדר דודקאדרי. וככה הוא נשמר במוזיאום עשרות שנים. אתה שם אותו בעגבנייה, הרב הרב. אז מה הוא? הוא דומם או צומע? רוכב עולמות. אז לכאורה, תורת ההתפתחות מטשטשת את ההבדלים בין המינים. הכל מקרה, הכל הבנייה, הכל הכל. הרב קוק אומר, אני יודע, אני יודע, אני יודע. ההתפתחות, אלא מה אתם אומרים, איך זה פה להתפתחות? מקרים. לא, אומר הרב קוק. זה ברור את הקודש גרבית.
ההתפתחות המתעלה. לא התפתחות. לא שמי אדם יצא קוף. מקוף יצא אדם. אדם יכול ליפול בחזרה להיות קוף. זה יכול להיות. אבל סך הכל ההתפתחות מתעלה. כלומר, גם פה יש מהות ההוויה להתעלות מדומם לצומר, מסומר לחי, מחי לאדם, ומאדם לאדם מישראל, מאדם מישראל למלאך, וכולו וכולו. בספר חסד אברהם, לעתיד לבוא, הגויים יהיו יהודים, והיהודים יהיו מלאכים. אבל הגויים יהיו יהודים מחוץ לארץ, לא מארץ ישראל. שלא יקחו לנו יהודה ושומרון. אם כן, אנחנו מתחילים להבין את המחלוקת הזאת. אגב, הפמיניסטים טועים. אם הם אומרים שאיש ואישה זה אותו דבר. כי אז הם הופכים את האישה לאיש סמרטוטי. כי היא לא איש. פרסמו השבוע. צה"ל הודה שהוא שיקר. ושהניסוי לטנקיסטיות נכשל. אני אומר, זה לא בשביל בת טנקיסטית. צה"ל שיקר זה חמור מאוד. אסור לשקר, קל וחומר צבא. אז אתה הופך את האישה לאיש סמרטוטי. בצה"ל יש תרגולת. לקפוץ מעל קיר. כמו שכתוב, אדלג שור, שור זה קיר. הבנות לא מצליחות. אז או ששמים סיר, קיר נמוך, או ששמים כיסא. הפוך. האסנציאליזם הוא פמיניסטי. כי אומר איש זה איש, אישה זה אישה. ואיש לא יהיה אישה, ואישה לא תהיה איש. ולאישה יש מעלות. עצומות של נשיות שאין לה איש. מי שנשוי פה יכול להסתכל על אשתו לעומת אשתו. הוא זבל, נכון? הוא מודה, נכון? נכון? מודה. תגיד לו. אז יש נשיות וזה שווה. שווה. ויש גבריות. אז אתה טועה שאתה מגייס את המלחמה נגד האסנציאליזם לטובת האישה. לא. האסנציאליזם הוא האישה. מי יהודי? מי שמכריז שהוא יהודי. מי אומר ככה? כל מיני עולים, כל מיני חילוניים, כל מיני רפורמים. ויש גם רבנים שאומרים את זה. אני לא מבין מה יש אומרים. במקום גיור דתי יהיה גיור לאומי. לא יודע אם זה רב. אני לא מבין מה שאומרים. זה כל כך מטופש שגם ההפך הוא מטופש. אני לא יודע מה לומר. לא נכון. יהודי זה דבר מהותי. אפשר להתגייר, זה משהו אחר. אבל יש, אי אפשר סתם להתגייר, לומר אני רוצה להתגייר. אז זה, הביולוגיה היא באמת מראה שיש הבדלים. לא, לא, הביולוגיה יכולה להשתנות, הגנים יכולים להשתנות, לוקח מיליונים שנים ולא ממהרים וכן הלאה.
הבנו. אז לכן, זה המלחמה הזאת, היא כבר מאז. אפלטון, כבר אז אחר כך חלקו עליו. כתוב בזוהר, יש פילוסופים חכמים גויים קרובים לשבילי האמונה. אומר הרב קוק, זה אפלטון. אז אולי נלמד אפלטון. הוא לא אמר שאפלטון מורה לאמונה. הוא קרוב, נו. אמר כמה דברים טובים. גם אמר כמה שטויות. בספר שלו על אהבה, על זה. אפשר להתחתן איש עם איש, אישה עם אישה, וזה וזה. כי אחד יש לו מהות איש, אחד יש לו מהות איש איש, אחד יש לו מהות אישה אישה, אחד יש לו מהות איש אישה. זה מהות. זה שטויות. אבל היום זה גולש לתחום החברתי. וגם הביולוגי. אבל בעיקר לתחום החברתי. זה האויב הגדול. נגד זה הקימו מפלגת נועם. זה לקראת הבחירות עוד 4 שנים. אני מקווה שלא יהיו בחירות כל חודשיים. לעשות בחירות כל חודשיים זה תרגיל חרדי. למה? כי יש להם הרבה ילדים. אז כל פעם יהיו יותר, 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 עד שבסוף הם יהיו רוב. זה מדהים. אז הם לא מסכימים להסתדר עם ליברמן, אז יהיה עוד בחירות ובחירות, וכל פעם הם יותר. חצי הילדים בכיתה א', זה כבר דתיים. עוד 12 שנה, נהיה רוב. אז צריך לדחות בחירות 6 כפול 12, 72 פעם. מה הבעיה? מה הבעיה? לא ממהרים. רוצים למחוק את המהות. אומר מפלגת נועם. המהות של האיש והאישה. רוצים למחוק את המהות של היהודי והגוי, את המהות של קדושת הכותל, את המהות של השבת וכן הלאה, את המהות של מדינת ישראל על ידי חינוך של שטויות בצה"ל. זה המאבק העמוק, הדק, מאחורי הקלעים, שבא לידי ביטוי פוליטי, מה אכפת לך וזה וזה. אבל זה האויב. כלומר, שוללים מורשה. ואנחנו אומרים, גם ארץ ישראל, שטחים, לא שטחים, שתי מדינות לשני עמים, למה מה אכפת לך? מה, צפוף לך פה? מה, עכשיו נסדר אחרת וכל זאת. זה לא לעשות מזה עניינים. למה אתה מתעקש פה, מה, כבר שיש הרבה ערבים יהיה ערבי, כבר שיש הרבה יהודים יהיה יהודי, נכון? זה מחיקת המהות של ארץ ישראל. וגם התורה. מה התורה, התורה, התורה. מה שאנשים מקיימים זה יהיה תורה, מה שהם לא רוצים לקיים זה לא יהיה תורה. יצא שהם מקיימים, אז מה זורה? הם לא מקיימים, אז אפשר לבטל, אפשר למחוק, צריך להבין, להכיל, להכיר, וכן הלאה. כל זה המלחמה נגד מורשה.
אסנציאליזם בלועזית. הבנו. אז ארץ ישראל זה מורשה, והתורה זה מורשה. וכמובן, עם ישראל הוא מורשה. ברור, אבל מה המורשה של עם ישראל? איך אתה מגדיר את עם ישראל? עם ישראל זה עם עם תורה וארץ ישראל. זה הגדרה של עם ישראל. טוב, עד כאן היום.